שלום לכולם, מה שלומכם? משה כהן, חברת ESP, מערכת GES. אני רוצה להראות לכם פטנט חדש מבית ESP. מערכת לאיתור תקלות חשמל, איתור מגעים רופפים בלוחות חשמל. מערכת ראשונה מסוגה בעולם, לא קיים בשום מקום בעולם. לכן אתם רואים כאן מסך, אתם רואים כאן את המפסק הראשי, אתם רואים פסי צבירה ואתם רואים את היציאות למעגלים. כל מעגל יש לו 4 יציאות, 3 פאזות ו-0. כל עוד שהצבעים כחול וירוק, הכל תקין, אין שום בעיה. אבל בואו ננסה ליצור מגע רופף ונראה מה קורה. אני פותח פה מעט את הבורג, ומיד מתקבלת הודעה ללקוח. עדיין הכל עובד, המפזר חום עובד כאן, והמערכת מזהה פשוט את האספק שנופל על החימום בתוך הלוח, דבר שלא קיים. אני אחזק את זה חזרה, אבל לפני שאני אחזק, בואו ננסה לאפס את התקלה, כי אחרי שנחזק, נרצה לאפס. כל עוד שאני לוחץ על האיפוס והתקלה עדיין קיימת, לא ניתן לאפס. אבל אם אני מחזק חזרה את הבורג ולוחץ על איפוס, אז התקלה מתאפסת. אז ראינו, נחזור למסך של התרשים. אז ראינו את S2, איך הוא מראה את התקלה. בואו נעשה את זה ממש במפסק הראשי. טיפה אני פותח את הבורג. מיד המערכת מזהה את המקום ואת רמת החומרה של התקלה. במידה ואני אפתח עוד קצת, הרמת חומרה תגדל עוד יותר. וכמו שאתם רואים, זה מעבב הרבה יותר מהר ושולח הודעה ללקוח שהתקלה החמירה. נחזק את זה חזרה. ועדיין הכל עובד, חבר'ה, אף אחד לא מרגיש את התקלה הזאת. ונאפס את התקלה. ובכן, כמו שראיתם, זו מערכת חדשנית ביותר, לא קיים דבר כזה בעולם. מערכת שמזהה את האספק שמתבזבז על חום בתוך הלוח. אם יש ביניכם, מישהו מביניכם, חברה גדולה שמעוניינת במוצר הזה וזה מעניין אותה, אני אשמח לתת פרטים, יש לי הצעה מאוד מעניינת בשבילכם. תודה רבה, משה כהן, כל טוב.